בואו נתקשר למפיק של גולדסטאר להגיד לו שאני הולך לאח הגדול. כן, מי זה? דניאל יונה, מה שלומך? דניאל יונה, וואו, כמה שנים לא שמעתי ממך. כמה זמן. איפה נעלמת? אני נעלמתי, אבל עכשיו חזרתי בגדול, אחי, ויש לי גם הצעה להציע לך. ראית את הפוסטר החדש שלנו של גולדסטאר אפריקה? ראיתי את הפוסטר. ראית את הקרנף עם הפפיון הוורוד? ראיתי. תקשיב. הוא דומה לך בול אחד על אחד, כן. תקשיב, אחי. אני חושב שמגיעה לי הזדמנות שנייה להיות בגולדסטאר, אחי, אחרי ההדחה שעשיתם לי. זה לא היה מוצדק, אחי. וגם עכשיו האח הגדול רוצים אותי, אחי. אני חושב שמגיע לי קאמבק. קודם כל, אני חושב שאתה דמות מצוינת. אני חושב שאתה יכול להיות גם באח הגדול, גם בגולדסטאר, גם ברוץ למיליון, גם ברוקדים. אני לא דמות, אבל בסדר, כן? אתה לא דמות? לא דמות, אחי. אני כבר הוכחתי לכל המדינה לפני שנה, שנתיים שאתה דמות. בסדר, אתה רוצה שאני אבוא לגולדסטאר או שאני אלך לאח הגדול, אחי? מה שאתה רוצה, זה בחירה שלך. קודם כל, אני אשמח לחשוב על זה. אוקיי. אין לי תשובה מדויקת. אנחנו בליהוקים טיפה שונים השנה. מה שבא לך, אחי, הקהל רוצה אותי באח הגדול. תראה את כל התגובות, תראה, זה לא... יש לך הצעה מהאח הגדול? כן, אחי, יש לי הצעה מהאח הגדול, הם רוצים אותי. אז אני מפרגן לך. מה הבעיה? אני אוהב כדורגל ואני אוהב את גולדסטאר, אחי, אני אוהב מאוד כדורגל, מה אז... אתה רוצה? אתה מעדיף אח גדול או גולדסטאר? תענה לי. מה, אני רוצה? כן. אני גם מתלבט את האמת, אחי. אז אם אתה מתלבט, תקבל החלטה, תקשר אליי. יאללה, בסדר. שתינו מתלבטים, בואו, כשנקבל החלטה, וכל אחד יגיע למסקנה שלו, נעשה עוד שיחה, ואז נבין לאן לוקחים את זה. סגור, אחי, סגור.